מה זה? זה נראה כמו שבה. זה כנראה מה ששמעתי. אבל זה נראה כאילו היא לא עובדת שנים. בטח שמעת מכונית מהכביש הראשי או משהו. זה אזור סגור, לאף אחד אסור להסתובב כאן בכלל. אמרתי לכם! שאולי, תעזור לי, נו! ריקי. סודו באחיזה. או, מה זה הרוח הזה? הרוח הזה מזכיר לי משהו. זה... אוף, זה כמו הריח של המים המורלים, עוד פעימה יותר חזק. זה צינור היציאה. הצינור הזה מוביל מהצריף למגדל מים, ומשם לכל העיירה. הכל מתחיל במשאבה. עם הריח של הרעל. אולי זאת רק מחשבה. אבל אולי אין במשאבה הזאת רק ריח של רעל, אלא ממש רעל. רעל במשאבה? ומכאן זה זורם לכל ה... יכול להיות שמישהו מרעיל את המים בעיירה? שזה בכוונה?